שלום, כאן בני פופקו. אני רוצה להמשיך עם המבחן בגרות קיץ תשע"ב. שיעור קודם פתרתי חלק ראשון של תרגיל טריגונומטריה. בואו נחזור רגע על מה שהיה. נתון משולש שווה שוקיים, ABC, שבו AB שווה ל-AC, AB שווה ל-AC, וזווית ABC שווה לאלפא. D, נקודה על הבסיס BC, כך שזווית BAD, BAD, שווה לבטא. וסעיף א' היה הבא באמצעות אלפא ובטא את היחס בין שטח המשולש ABD לשטח המשולש ACD. אז השתמשנו, ראינו שהיחס בין המשולשים זה היחס בין הגבעים מנקודה D, בין DE ל-DF. ויחס הזה, DE חלקי DF שווה לסינוס בטא, חלקי סינוס שני אלפא ועוד בטא. עכשיו בואו נמשיך לסעיף ב' נתון גם BD חלקי DC, BD חלקי DC שווה לחצי, וזווית בטא שווה 30 מעלות, מצא את אלפא. אז בואו נסמן. כאן זווית בטא שהיא שווה ל-30 מעלות. היו לנו כאן את הגבהים DF ו-DE. עכשיו כאן הזווית אלפא, שאותה אנחנו צריכים למצוא. ואנחנו זוכרים ש-DE חלקי DF שווה לסינוס בטא, שזה גם היה היחס בין המשולשים, אבל בין גם הגבהים, סינוס בטא, חלקי סינוס, שני אלפא ועוד בטא. עכשיו אנחנו יודעים שבטא שווה 30 מעלות. אוקיי. בואו נראה מה אנחנו יודעים להגיד על היחס בין שני הגבעים אלו. אם אני מסתכל על היחס, רק רגע אחד. אוקיי. אנחנו גם יודעים את היחס בין BD לבין DC, שהוא שווה לחצי. אז מה אנחנו יכולים להגיד לחבר את הגבעים האלו לאורכים האלו, את DE ל-BD. אנחנו יודעים ש-DE חלקי BD, DE חלקי BD, יש לי כאן משולש ישר זווית, DEB, שכאן זאת הזווית הישרה, אז DE הוא הניצב שמול הזווית, BD הוא היתר, אז ניצב שמול הזווית חלקי היתר, זה שווה לסינוס אלפא. מה אנחנו יודעים על היחס בין DF ל-DC? גם הזווית הזאת דרך אגב שווה לאלפא, כי המשולש הגדול ABC הוא שווה שוקיים. D F חלקי DC, שוב, זה ניצב שמול היתר, שמול הזווית, ו-DC הוא היתר, כמו יש לי כאן משולש ישר זווית, כי DF הוא גובה, אז DF הוא הניצב שמול הזווית, חלקי DC זה היתר, גם שווה לסינוס אלפא. אז מכיוון ששתי המשוואות שוות לאותו דבר לסינוס אלפא, בואו נשווה אותם, ואז אנחנו אומרים, אם אנחנו מחברים את שתי המשוואות ביחד, מוסיפים אחת בשנייה, ש-DE חלקי BD שווה ל-DF חלקי DC. עכשיו בואו נכפיל ב-BD, וגם, טוב, בוא,
וגם בואו נחלק ב-DF את שני האגפים של המשוואה. אז בעצם אני מעביר את DF למטה ואת BD למעלה, כלומר אני מכפיל שני אגפים ב-BD, אז כאן הוא מתבטל והוא יופיע לי פה למעלה. אני מחלק את שני אגפים ב-DF, כאן הוא מתבטל ויופיע לי כאן למטה. אז מה יוצא? DE חלקי DF שווה ל-BD חלקי DC. עכשיו אנחנו יודעים שנתון לנו פה ש-BD חלקי DC שווה לחצי, אז DE חלקי DF שווה לחצי. מצד שני אני יודע מהפתרון של הסעיף הקודם ש-DE חלקי DF שווה לסינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא. אז אני יודע גם אם DE חלקי DF שווה לחצי ו-DE חלקי DF שווה לסינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא, אני יודע שחצי שווה סינוס בטא חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא. עכשיו נתון לי גם שבטא שווה 30 וסינוס של 30 מעלות הוא שווה חצי, אז בעצם כתוב לי כאן שסינוס בטא גם שווה חצי, אז כתוב חצי שווה חצי חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא. עכשיו אם אני מצמצם כאן אני מקבל שאחד שווה אחד חלקי סינוס 2 אלפא ועוד בטא. בואו נכפיל את שני האגפים בסינוס של 2 אלפא ועוד בטא, ואז אנחנו מקבלים שסינוס של 2 אלפא ועוד בטא שווה 1. מכאן ששני אלפא ועוד בטא שווה 90 מעלות. עכשיו אנחנו יודעים שבטא שווה 30 מעלות. בואו נחסר בטא משני אגפים. אנחנו יודעים ששני אלפא שווה ל-90 פחות 30, כי בטא שווה 30 וזה שווה 60. עכשיו נחלק בשניים ואנחנו מקבלים שאלפא שווה 30 מעלות. מצאנו למה שווה זווית אלפא. אוקיי? יש פה את כל ה... אולי רצתי קצת, אבל מקסימום אפשר להריץ עוד פעם לראות בדיוק את כל התהליכים פה. להתראות.